הלוך יבני חושים אתם בלי בני ישראל, נאום אדוני, הלו את ישראל העליתי מארץ מצרים, ופלישתים מכפתור וארם מקיר. הנה הנה אדוני אלוהים, בממלכה חטאה והשמדתי אותה. מעל פני האדמה אפס כי לא אשמד אשמיד את בית יעקב נאום אדוני כי הנה אנכי מצווה והניא וכל הגויים את בית ישראל כאשר אינו הבקברה ולא יפול צרור ארץ בחרב ימותו כל חטאי עמי, האומרים לא תגיש ותקדים בעדנו הרע ביום ההוא אקים את סוכת דוד הנופלת, וגדרתי את פרציהן, והריסותיו אקים, ובניתי הקימי עולם, למען יראה את שארית אדום וכל הגויים, אשר נקרא שמי עליהם. נאום אדוני עושה זאת. הנה ימים באים נאום אדוני, וניגש חורש בקוצר, ודורך ענבים במשך חזרה והטיפו ההרים עסיס, וכל הגבעות התמוגגנה, ושבתי את שבות עם ישראל. ובנו ערים נשמות וישבו, ונטעו חרמים ושתו את עינם, ועשו גנות ואכלו את פריהם, ונטעתים על אדמתם ולא ינטשו עוד. מעל אדמתם אשר נטעתי להם אמר אדוני אלוהיך